שמי יוסף חרמץ, אני היום בן 89, כן, עובדה. שימשתי בהתחלה כמבקר אורט, ואחר כך התמניתי כסגן מנכ"ל אורט, ואחר כך הייתי מנכ"ל אורט. שמי נועם למל-שטרייך-לטר, אני הדיקן המייסד של בית הספר סמי עופר לתקשורת במרכז הבינתחומי. לפני כ-50 שנה סיימתי את לימודי התיכון שלי באורט. שמי עליזה אייזן, אני בוגרת אורט טכניקום גבעתיים, למדתי בבית הספר משנת 63 עד 69 וסיימתי בהצטיינות כבוגרת המגמה לאדריכלות. לאחר הצבא בחרתי לחזור לאורט כמורה, ומאז עד 2006 ביליתי את חיי באורט טכניקום גבעתיים. שמי עוז עזריאלי, יליד תל אביב, בן 58, נשוי באושר, אב לי 3 ילדים ו4 נכדים, בוגר בית הספר אורט סינגלובסקי, הנדסאי חשמל, מהנדס חשמל בתואר ראשון ושני, אבל יש פה תעודה על הקיר שהיחידה שתלויה אצלי זה מורה בכיר להוראת חינוך מיוחד, כיתות א' עד י"ב. אני מיכל, אני נשואה לגיא ואימא לעמית המקסים. אנחנו גרים בנתניה, ואני כרגע בשלבי סיום של התואר השני שלי במדעי הרפואה מאוניברסיטת תל אביב. עשיתי מחקר בתל השומר עם מנחה מתחום הפסיכיאטריה, בנושא של תגובה של בני משפחה לתרופה שהיא מוכרת היום מאוד, ריטלין, והקשר לגנטיקה של בני המשפחה. קוראים לי אוהד רונן, אני מתגורר במעלה אדומים, אני בן 22. למדתי באורט תעופה וחלל במעלה אדומים. למדתי במגמה מדעית הנדסית, למדתי שם מכיתה י' עד כיתה י"ב, היום בית ספר כולל גם את החטיבת ביניים, וי"ג י"ד מכללה. אני חלק מהמערך של חיל האוויר, לא נפרט יותר מדי, אבל אני חלק מההפעלה המבצעית של החיל. תפקיד מאוד מאוד מעניין, מאוד מאוד מספק, הרבה שעות של עבודה, אבל בסוף משתלם. אני חושב שבגלל התמהיל של האנשים והאופן שאורט מתייחס לתלמידים, זה מה שנותן את המקפצה. תלמידים יודעים מה הם צריכים באותו רגע וצריך להיות קשובים להם, ואורט יודעים לעשות את זה מעולה. את היסודות המקצועיים שלי רכשתי בבית הספר אורט סינגלובסקי. זה גם מה שאפשר לי את המפתח לחיים, להתקדמות נוספת, להשלמת התואר לתואר ראשון בהנדסת חשמל, תואר שני בהנדסה, בוגר הטכניון. אני חושבת שהוא העניק לי דיסציפלינה, הוא העניק לי איזה סוג של משמעת, סוג של תובנות שללימודים יש ערך עליון. ותמיד ידענו שאנחנו משקיעים בשביל משהו. זה קטע של החיים שנותן לך את היסודות, גם של התבגרות, גם של מקצוע, במקצועות שונים שאורט עוסק בהם, וגם המשך לימודים לעתיד. זה המקום שממנו צמחתי. אני חושבת שבנוסף לבית יש גם את החשיבות של בית הספר, והיא לא פחותה, כי אתה מבלה שם כל כך הרבה שעות, ומכיר כל כך הרבה אנשים, ונמצא באיזו מסגרת חברתית ולימודית, אז זה אורט בשבילי, זה מקום שככה הקפיץ אותי קדימה. בשבילי אורט מציג מצוינות. בשבילי אורט מציג תביעה לילד מחונך, לילד מקצוען, ללא פשרות, ללא פשרות. אורט בשבילי זה קודם כל בית, שלמרות שעכשיו אני בן 22 וסיימתי ללמוד לפני יותר מ3 שנים, אני עדיין מגיע לבית ספר, פעם אחרונה שהייתי שם, זה היה שבוע. וזה בעיקר המקום חם שאתה יודע שאתה יכול למצוא בו קורת גג לרעיונות שלך, גם אחרי שעזבת, גם כשאתה נמצא, בעצם מתכללים את הזה, אורט זה פשוט בית. אם אתם רוצים להצליח בחיים, אתם חייבים 2 דברים. א', להבין את ההיבטים הטכנולוגיים, את הטכנולוגיה, אבל השכלה רחבה. ואני רוצה מאוד לעודד אתכם כתלמידי אורט, שתרכשו השכלה לא רק טכנולוגית, אלא גם ספרות, גם היסטוריה, כי כשתבואו בעתיד לנסות ולמצוא מקום עבודה,
או לפתח עסק, ההשכלה תאפשר לכם ליצור את הקשר הראשוני הטוב עם אותו אדם שאתם רוצים, או שיעבוד אצלכם, או שיעסיק אתכם, או שישקיע אצלכם. ולכן החיבור הזה בין השכלה רחבה לבין חינוך טכנולוגי הוא חיבור מאוד חשוב להצלחה בחיים. אורט כאורט כרשת, היא מסתכלת על חלומות של אנשים, ואם אתה בא עם איזשהו רעיון מפוצץ, אתה יכול להגיע איתו עד המלכן ויקשיבו לך, מניסיון. זאת אומרת, אני הגעתי לדירקטוריון אורט עם כל מיני רעיונות, ונתנו לי פשוט אנשים ספציפיים, תדבר עם זה, תדבר עם זה, תדבר עם זה, ועם כולם אני עדיין בקשר, והם עוזרים לי להרים דברים שלבד אתה לא יכול. הם עוזרים לך לקדם ולהניע את הרעיונות היצירתיים שיש לך, כדי שבסוף זה יקרה. כי אני חושב שבסוף מי שיודע הכי טוב מה הוא רוצה, זה התלמידים. אני חושבת שהרבה פעמים כשאתה תלמיד בתיכון, קשה לך לראות איך מה שאתה לומד היום ישפיע על העתיד שלך מחר. ואתה לפעמים חושב שזה לא באמת קשור למה שעושים אחר כך באוניברסיטה או במכללות. אבל דווקא מהניסיון האישי שלי, אני יכולה להגיד שבאמת הרבה דברים שלמדתי במגמה בתיכון, למדתי בדיוק אותו דבר אחר כך באוניברסיטה. זאת אומרת שהרמה הייתה באמת מאוד מאוד גבוהה ומתקדמת. וזה משהו שאתה לא תמיד תופס אותו בתור תלמיד, אבל יש איזו השפעה ענקית אחר כך במה שאתה רוצה ללמוד בהמשך. אורט היא מסגרת מאוד מאפשרת להגיע לכל מקום. אני בכלל מאמינה בחינוך טכנולוגי. אני חושבת שהמדינה שלנו זקוקה לאנשים כאלה, ואורט יכול להיות, בית הספר של אורט יכול להיות עבורם מנוף להצלחה. אני חושב שאם יש לך רעיון, אם יש לך איזה חלום, קח אותו, בשתי ידיים, אל תפחד, תרוץ, תשאל, תחקור, תגיע עם זה לאנשים הנכונים, תלך עם זה למורים שלך, שהם המורים המקצועיים, תשאל מה הם חושבים, לך עם זה לאורט. איך אמרנו, ילד בן 15 יכול לעשות את זה. אל תפחדו ולכו תגשימו את החלומות שלכם. כל תלמיד שיוצא לחיים, ואנחנו יודעים שהוא בוגר של אורט, תמיד משמח אותי. תמיד.